במעגלים, במעגלים, למה שאינו מוגבים הוא... אני, אתה עכשיו... אני מסביר לך איך, עזור. אבל שנייה, אתה לא יכול להסביר לי איך אם אני לא מבין אותך. אז איך אתה יכול להסביר לי אם אני לא מבין אותך? תחור שאלות קשות. אני צריך להבין לי, כאילו, בגלל זה אני שואל. אם לא הייתי שואל, אם הייתי מבין, אני לא הייתי שואל. לוגיקה מדהימה. יפה, אני שואל שאלות, כי הוא פעם להגיד עוד משהו, כדי לבדוק לי במה. יש לו טיעונים רציניים, אבל אני לא אבין, איך תסביר, איך תסביר, אתה מבין. צריך לעשות בלוח, אני חושב. טוב, תמשיך, תמשיך. הרי אמרת, מה שאתה הסברת, כמו שהבנתי ממך, שהתודעה זה דבר כאילו... אתה מתעסק לי בתפל, אני מסביר לך עוד פעם. אתה קיים? כן. אם אתה קיים, אם אני קיים, אתה חושב שכן, קיים. אני מספר לך סיפור. שתדע שכל זמן שאתה קיים, יהיה לך בעיה, ותמיד יהיה לך יתרון וחיסרון. סגור, הבנו. עכשיו, אני מסביר לך, שהבן אדם אומר, אם אני מבין את זה, למה זה לא עוזר לי? אז אני מסביר לך, כי יש עוד צד למטבע, יש את הצד שאתה לא קיים. אם אתה, אם תצליח, במה זה תלוי, זה עוד פעם יש שתי תשובות. אבל אם תצליח להתבונן לתוכך מספיק עמוק, לא תהיה יותר קיים, בוא נגיד אחרת, לא תדע שאתה קיים. ואם לא תדע שאתה קיים, לא תהיה לך יותר שום שאלה, תשובה, בקשה, תלונה, זהו. שאני לא קיים, לא הייתי שום תלונה, אבל שאני בא לקיום שלי. אז מוכרז שיהיה לך, זה מחויב המציאות, זה מה שאני טוען, אני טוען שזה מחויב. מצוין. אתה חושב שזה אפשר בלתי. תראה, אם לי רע, תקשיב, אם לי רע, אני לא נלחם בזה, למה? כי זה מחויב, המציאות שיהיה רע. אז למה לא לדבר? ואם נמאס לי מזה שרע, אבל אם נמאס לי בכל זאת, למרות שזה מחויב, אז אני הולך פנימה, לא קיים, אין שאלה. איך אתה עושה? בוא תבוא, איך עושה את זה? איך להגיע? לא, לא להיות קיים. אם כאילו... איך, קודם כל הבנת? הבנתי, הבנתי כל עוד שאני קיים, בנפרדות חייב לי טוב, להיות לי טוב, ורע במיונים, בכל מיני... בכל מילות שלך. רגע, שכזה, דיכאון, כעס, יפה, ואתה אומר, ואני מקבל את זה, ומבין את זה שזה מחויב, זה מה יש. אין לי מה להילחם בזה, אני מסכים איתך. מחויב פירושו שאין אפשרות שיהיה אחרת. כן, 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 אין אפשרות. כן, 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 הבנתי, מסכים איתך. מסכים לחלוטין. אבל יש אפשרות שיהיה אחרת. שנייה, שנייה. אבל יש אפשרות שיהיה אחרת. אם זה אני מסכים, מבין טוב. אני עכשיו לא מבין איך אתה כאילו מתנתק, מחפה, עושה פוס. אני פה כן, גם אני עכשיו מישהו בו יפתוח לי את היד, יכאב לי, אני אצעק או שאני אתעלב, אבל שאני אקום, אולי אני אתעבל קצת, אבל אני אבין, זה מה יש. אז אולי אתה תבין בשנייה, אני אקח לי להבין שם, בסדר? אני גם לא רוצה להבין. לא משנה, בסדר, בוא נעון, כאילו, אני מנסים את זה מפה את זה. עכשיו, אני רוצה גם להבין איך אני עכשיו... נכנס פנימה. יוצא החוצה, כאילו, מבין שאני לא קיים. אני הצלחתי להגיע עד שאני עד לדברים. לא, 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 תתרכז. זה לא איך אני מבין שאני לא קיים. זה איך אני הופך לא להיות קיים. נכון. לא, כי אם אני מבין שאני לא קיים... לא, בסדר, בסדר, בסדר. לא, אתה לא יכול להבין שאתה לא קיים. בסדר. תשאל... אני אפשר להבין את זה, הבנתי. זה לא בסדר. כן, כי אם אתה מבין את זה... הדבר היחידי שאני הצלחתי אי פעם באמת זה שאתה כאילו מודע לעצמך, מתבונן, ואז באמת אתה יכול לפעמים קצת... אני מסביר לך. אתה רוצה את התשובה איך? אני מסביר לך. אבל יש שיר שאני לא רואה, אני הסתבכתי במה... הוא נתן לך את התשובה, אוקיי, תכף נסביר איך. מה אתה אומר? הוא מקודם אמר משהו שגם אני לא הצלחתי להבין. גם אני לא הצלחתי להבין דרך. לא, אתה לא קיים, עכשיו אני מדבר על זה, על הרגע שאני קיים עכשיו, או שהייתי קיים לפני 40 שנה? עכשיו, אני מדבר על עכשיו. עכשיו אתה קיים? כן, אם אתה קיים, זה אומר שיש לך רצון, זיכרון, תודעה, תחושות, רגשות, סיפור. עכשיו, כשאני מת, אני מפסיק להיות קיים? לא. מה זה משנה? מה זה משנה לך? אני רוצה לדעת אם אני מבין, אם אני אמות, אני אבין את מה שאני מבין עכשיו, זה מה שאני רוצה לדעת. לא. לא, אבל גם עוד דקה אתה לא תבין את מה שאתה מבין עכשיו, זה תמיד משתנה. אתה מבין היום את מה שהבנת שלשום? היום, ומה, ולפני 20 שנה, אתה אותו בן אדם? לא, אני מבין קצת יותר טוב. לא יותר טוב, אולי פחות טוב, אולי פחות טוב. אתה מבין משהו אחר. ופעם אתה מבין ככה, פעם אתה מבין ככה. כן, אבל זה בגלל שפעם הבנתי ככה, זה מצטבר. נכון, אבל לפעמים אתה גם שוכח דברים. ולפעמים אתה גם פתאום מתבלבל, נגיד בן אדם שהוא מתחיל להתבגר, נגיד בן אדם שמזדקן, הוא פתאום שוכח הכל, הוא שוכח הכל, קוראים לו, הוא שוכח איפה הוא גר, גם זה קיים, יש תהליך של התפתחות, יש תהליך של שכחה, זה תהליך של שינוי. אוקיי, אז אני צריך להשאיר את כל זה, אני אמות ואני אעשה... אני מסביר לך שאתה, אני מסביר לך. כי לעכשיו זה הכי טוב לך. נגיד שאתה עכשיו צמא, אתה שותה.
למה אתה שותה? אבל תהיה בכל מיני צמא עוד מעט עוד פעם. נכון. למה אתה שותה? נגיד שאתה אוכל, למה לאכול? אבל אתה יודע שבעוד שלוש שעות אתה עוד פעם רעב, למה לאכול? כי עכשיו אתה רעב, עוד שלוש שעות, עוד שלוש שעות, ואם עוד שלוש שעות לא יהיה לך אוכל, אז לא יהיה אוכל, אבל עכשיו אני רעב, עכשיו אני אוכל. עכשיו אני מסביר לך, מה יש עכשיו לאכול הכי טוב? נגיד אתה בא למסעדה, ואומר מה הכי טוב? מנת היום. אומר לך זה, לא, לא מנת היום, מה הכי טוב? מה הכי מומלץ? זה הכי טוב, זה מה שהוא בא לו פה רגע. אני מספיק, אני פה, אני פה, לא תפקידי לפתור לך את הבעיות של עוד 300 שנה ולא את שאלה שהוא לפני 300 שנה. אני מנסה לפתור לך את הבעיה של עכשיו. עכשיו ברגע הזה, אם תבין את מה שאני מסביר לך, יהיה לך את המצב האופטימלי לרגע הזה. זה הכל מה יהיה אחד אני אהיה. זה משהו שגם אני הגעתי אליו ואני לא התאמצתי יותר מדי. בסופו של דבר, צריך לקבל את מה שיש. זאת אומרת, אנחנו אומרים שאתה... רגע, לא, לא, תעצור. מה אתה הבנת קודם כל? שאלה עכשיו מסביר לי כמו שהפתאום בשבילי, עכשיו. להיום בבוקר. להיום, בדיוק. זה כמו, אתה אומר, מה אני אעשה עכשיו? אמרו לך עכשיו, לך לשם. מה יהיה מחר? יהיה מחר, יהיה מחר, עכשיו זה עכשיו. יפה. עכשיו, מה אני מסביר שהכי טוב לך לעכשיו? הכי טוב לך לעכשיו זה להבין. תבין שמצד אחד מחויב המציאות שיהיה לך טוב ורע, מצד שני לא מחויב המציאות שום דבר, אפילו לא מחויב המציאות שאתה קיים. עכשיו, מה הכוונה? עכשיו, מה זה קיים? מה זה קיים? קיים זה תחושה, נכון? מה זה קיים? זה תחושה. זה ישות שמודעת לקיומה. עכשיו... סליחה, האם הקנקן הזה מודע לקיומה עכשיו? זה לא שאני מנסה להגיד. מה אכפת לך? אומרים שכן, אבל אתה זה לא... לא... אתה שמת לב בהבדל, הוא מתחיל להיכנס לך, כן או לא. אני אומר, מה אכפת לך? מה זה עניין לך? אתה תתעסק בבעיות של עצמך. אתה רוצה להרגיש יותר טוב? בא לך? כן. שכח את בעיות האחרים. תתחיל לעסק בעניינים של רע. סקרנות. מה? אי אפשר לשכוח. יש. אם היית רעב, אם הייתה שריפה, היית מתעסק בשאלות האלה? או שהיית בורח? הייתי בורח. יפה. עכשיו אתה תתעסק בשאלות שלך. תתעסק בענייניך אתה. מה זה לך מהבקבוק? סתם. אז יפה, אז הסתם הזה הוא פתח לצרות. כי אז הפוקוס שלך, אתה מאבד פוקוס, תמיד אתה כאילו כמו... נגיד, נותן מכה, אבל אתה מאבד את האנרגיה בדרך. אתה מבין מה אני מתכוון? כי אתה כאילו, האנרגיה שלך מתפצלת לכל מיני מקומות שלא צריך אותם. עכשיו, אם בן אדם ביום יום יבדוק על כל דבר שהוא מרגיש... זה ככה. האם זה... מה? אני יודע שזה ככה. זה תמיד ככה. עכשיו, אם בן אדם... אחד הבנה, אחד הוא מכוונן כל הגוף, אחד אותה נגיד. נניח, טוב, בוא נתקדם, עכשיו זה עובד לך. כל דבר שאתה מרגיש, רגש, תחושה, אתה צריך לבדוק האם הרגש הזה הוא מייצג מציאות שהיא באמת ככה, או שהרגש הזה הוא רק אפשרי. לדוגמה, לדוגמה. נגיד שאתה מרגיש שמישהו שונא אותך. בוא נתחיל מהקלאסי. מישהו שונא אותך. אתה צריך לשאול את עצמך, האם מה שאני מרגיש, האם זה משקף את המציאות באמת? האם באמת הוא שונא אותי? או לא? שאלה בסיסית. אחר כך אתה עוד דבר, נגיד לדוגמה, אתה מרגיש שבבית הזה יותר כדאי לגור. זה מה שאתה מרגיש. אז אתה שואל את עצמך, האם זה שאני מרגיש את זה, האם זה אומר שזה באמת ככה? אני לא קופץ מעל. באמת, חכה. אני מרגיש... זה לא מעניין, זה בא ועולה, זה לא אני, זה סתם אשליה בכלל. הנה, מספר לי סיפורים. בסדר, אני ככה חושב. ויום, עכשיו אכלת קודם? נו, אכלתי, כן, אכלתי גם לא לאכול. בהפך, כן. אכלתי גם לאכול אוכל מה? אז למה אכלת? כן, זה מה יש, למה אכלתי? קבל לי, סתם. כן, למה אכלת? למה אכלתי? היה לי תחושה של רעב, תחושה של סוכר, רציתי להרגיש יותר מלא, אכלתי גם לא לאכול. יפה, עכשיו שאלה. אכלתי גם למות. עכשיו שאלה. השאלה איפה אני עומד? רגע, אני רוצה לשאול שאלה. זה כמו שאתה אומר, איפה אני בגוף? השאלה איפה שאני מחליט, באותו רגע שאני רוצה לראות. אתה לא מבין, אבל לא הסמנת מה השאלה, אני מסביר עוד פעם. אתה עכשיו נגיד, אתה היית איתו שהוא אכל, נכון? כשהוא אכל, נכון, הוא אמר לו, תשים לי ככה, תשים לי ככה. למה? כי הרגשת שזה מה שאתה רוצה. אבל אם היית חושב, אם היית קולט שהמנגנון שלך דפוק, שכל מה שאתה מרגיש, כדאי לך לעשות הפוך. אז עכשיו בא לך לאכול את זה, אתה אומר לו, תעשה לי הפוך, נכון? זה לא שעושים את הארומה. נו, לא משנה, אני אומר בעיקר אחר. נו, ואם מה שעושה לי בקום פלאפל, כאילו היה שם סושי, אני טוען, אני טוען, שביום יום, הפוך, אני טוען שביום יום, ביום יום, מבחינתך שאתה מרגיש משהו, אתה מתייחס אליו ברצינות.
לדוגמה, עכשיו אתה מרגיש שיש לך שאלה ואתה לוקח את עצמך ברצינות. אתה מבין? אני מסביר לך שאם כל דבר שאתה מרגיש תבדוק, מי אמר זה נכון? אולי זה לא נכון? אני מסביר, אבל אני הפסקתי לקחת את עצמי ברצינות, בגלל הלכתי כבר לאיבוד. אני לא צוחק. מה אמרתי? אני לא יודע מה אתה קחת את עצמי ברצינות. יופי, עכשיו אני שותה, אני יכול גם לא לשתות. אני יכול גם לשבת פה, אני יכול גם לעמוד. אז מה השאלה? אין שאלה בעצם, בסוף הצלחתי להגיד שבסופו של דבר אתה צריך לשחק משחק ולחיות את החיים. איזה משחק? של מה אתה מדבר? כאילו אין כלום בכלל, אולי איזה משחק? אולי גם אני לא קיים בכלל. אולי כל זה חלום, כאילו... גם אם זה חלום... לא, הבנת. לא, גם אם זה חלום... אבל עוד פעם, הרגעים שאנחנו נותנים פה לדבר, אנחנו לא מגיעים כאילו... מי זה אנחנו? אני... בסדר, אבל מי... לא מגיע לכלום. לא צריך... גם ככה לא צריך להגיע לכלום. לא נכון. כן נכון, מה? צריך להגיע למשהו, מה זאת אומרת לא להגיע לכלום? בסופו של דבר, מה שאני מתחיל להבין פה זה שכאילו, אני מגובר מהכל, אני יכול להרגיש טוב, יכול להרגיש רע, אני רוצה להיות, מה אני רוצה לנעוד, כלום, מה? תקשיב, אני מסביר עוד פעם. אם אתה, התודעה שלך, תתבונן פנימה על כל דבר, תשאל את עצמך למה אני רוצה את זה, אתה בסוף תגיע למקום שאתה לא תרצה את זה. זהו. 100% עובד. אז זה משעמם. נכון. לא, אין משעמם, כי בסוף אתה לא במשעמם גם כן. בסוף אתה לא תדע, אתה לא תהיה סגור על שום דבר. אתה לא רוצה כלום, אתה לא סגור על כלום, אתה לא רוצה כלום, אתה לא מבקש כלום. אין לך שום בעיה, אבל גם כן, אבל אין לך בעיה. הבנתי. אין לך בעיה, אבל זה לא שאין לך בעיה. איך אפשר להגיע למצב כזה באמת? מה הבנת? שאם אני עכשיו בתוך תחילות שאני רוצה לשאול ספרייט, אם אני אצטדל את התוכי בפנים, בפנים, באמת, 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 אני לא ארצה את זה בכלל. אבל גם לא יחוש לי. אתה גם לא תרצה את זה. זה כאילו... אין לי גם את התחושה של זה בכלל. זה כמו שהמורה אומרת, מי שלא בכיתה שירים את היד, נכון? זה משהו כזה עכשיו. רבי נחמן אמר, החוכמה מאין תימצא. מה זאת אומרת? שחכמים משימים את עצמם כעין. מה זאת אומרת? כעין כאילו הוא לא נמצא בזה העולם. עכשיו, אם לא היית קיים, היה אכפת לך אם יש פה שולחן? לא. היית רוצה את השולחן, היית שונא אותו, היית אוהב אותו, היית מרגיש אותו, היית שונא... לא, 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 לא. זה, אכפת לך מה קורה איתה, מה קורה איתו, מה... לא, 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 לא. זה נעל השכל, חוכמה זה השכל. מה? חוכמה זה השכל, זה נעל השכל. חוכמה? לא, אל תתפס לי עכשיו במילים. חוכמה זה, גם נעל השכל זה השכל. חוכמה, מאין, שם הבעין תתעמק בפסוק ותראה שאין שאלה. אפילו ברמת הפסוק, אמרו תימצא. אם תהיה, תבין שתיים, יהיה לך חוכמה. החוכמה, מאין תימצא. מה זאת אומרת מאין? אם תבין שתיים, אז יהיה לך חוכמה. אבל לא משנה, רגע, אבל אני אנסה להסביר עוד פעם. אתה עוד פעם, אני מסביר. מצד אחד, אין שאלה. תסתכל פנימה, תבין שזה אחד, וזה לא משנה אם זה ככה או ככה או ככה או ככה או ככה. לא משנה בכלל, זה לא מעניין. ומצד שני, יש נפרדות, שיש בו טוב ורע, ואין בו דברים מוחלטים, ולעולם אתה לא תמצא משהו שטריף אותך.